הקדוש ברוך הוא אמר להם ישראל, איני זקוק למעשיכם. איני רוצה כביכול להיזקק אליכם. וזה ביטול האהבה. בי"ז בתמוז מתחילים ימי האבלות על חורבן בית המקדש, אשר שיאה מגיעים בתשעה באב שאז נחרב הבית. חמישה דברים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז, כך אומרת המשנה בסוף מסכת תענית. אחד מן הדברים הוא בטל התמיד. קורבן התמיד אשר עם ישראל הקריא בתמידות בבוקר ובערב, בטל בי"ז בתמוז. הסוד של קורבן התמיד הוא סוד עמוק מאוד. אחד הביטויים המופלאים שהקדוש ברוך הוא קורא לכנסת ישראל בשיר השירים הוא הביטוי רעייתי. על כך אומר המדרש, רעייתי על שום שאת רואה אותי בשתי כבשים בבוקר ובערב. הקדוש ברוך הוא אשר שמי השמיים לא יכלכלו, קשר את שמו בשמנו, קשר את הופעת שכינתו במעשיהם של ישראל, בהבאת שתי הכבשים בבוקר ובערב, הקדוש ברוך הוא קשר את כל הופעת שכינתו. הביטוי הזה מבטא את האהבה של הקדוש ברוך הוא ואת התלות שהוא החליט להתעלות במעשיהם של ישראל. כל זה קרה בקורבן התמיד, ובטל י"ז בתמוז, שאז בטל התמיד. הקדוש ברוך הוא אמר להם ישראל, איני זקוק למעשיכם. איני רוצה כביכול להיזקק אליכם. וזה ביטול האהבה. כשהבית חרב יש סימנים מקדימים. האהבה שבבית, התלות של בני הזוג בטלה, ואז אחרי שלושה שבועות, בתשעה באב נחרב הבית. בי"ז בתמוז, בביטול קורבן התמיד, יש ביטול לאהבה שבוטעה בקורבן התמיד, שהקדוש ברוך הוא רצה את מעשינו. ביום זה, בי"ז בתמוז, נתפלל, נעשה תשובה ונשתוקק להחזיר את אותה מדרגה של קורבן התמיד, של המדרגה שהקדוש ברוך הוא רצה שנראה אותו בשתי הכבשים, רצה לקשור את שמו בשמנו. ביום זה נתפלל ותחזור אהבה כמקדם.